סע. סע. נכון, אתה עובר את הבוץ, יאללה, סע. סע, סע, תן גז. תעבור את הבוץ, תנקה אחרי שתעבור את הבוץ, יאללה, תן גז. יואו, אתה מחליק, יאללה, נו, תן גז עוד. עוד, דחוף עם הרגל. דחוף עם הרגל, אתה עובר. דחוף, עוד. עוד עם הרגל. עוד. יאללה, תעבור, תן גז. תן גז, יש לך עוד הרבה חול. בבוץ, יאללה, תן גז. שים רגליים למעלה.